אני רוצה להגיד משהו, איזה מסר אולי. אהלן, אני רון אטיאס, נאריז, בן 25 ברמת השרון. למדתי פה במסלול BSP. התחלתי עם מוזיקה בערך בגיל 10, שהתחלתי עם קפוארה. התחברתי לכל הפרקשנים ולכל הכלים שקוראים בקפוארה. בגיל 14 שנה אחרי זה, וחבר שלי הביא לי דיסק של וירטואל די-ג'יי. כך, תראה, אולי זה מגניב, אולי אתה תאהב את זה. ומשם כל היסטוריה. עשיתי המון מסיבות, והתחברתי לאחד הדי-ג'יים שכל הזמן הייתי מביא, אבי אל ברנד, שמגיל צעיר, מגיל 16, היה לוקח אותי איתו לכל מועדון, ככה עושים וככה קוראים קהל וככה... והיה ממש מלמד אותי את כל היסודות של, של איך לתקלט בעצם, ואיך לקרוא קהל, ואיך לדעת מה לשים ומתי, וככה בעצם התחלתי. היום אני די-ג'יי ומפיק מוזיקלי פה בתל אביב. יש לי את People are Strange, שאנחנו, יש לנו ערב כל יום שני בספוטניק, ואנחנו יוצאים לעוד מקומות, כמו שניגענו בבוטלג ובבלוק. מרצה שבאמת נתן לי המון מהכלים שאני משתמש בהם היום זה דניאל רווה, אודיו ג'אנקיז. זה גם מבחינתי עד היום הוא כמו מנטור, אני שולח לו כל הזמן הודעות ומדבר איתו והבאתי אותו גם לתקלט אצלנו ב-People are Strange. בתחום האלקטרוני ובמוזיקה שאני מתעסק בה, שזה האוס וטכנו, דניאל רווה הוא באמת מהמפיקים הכי גדולים שיש שם בעולם, וכל הזמן נתתי אותו בשיעור, אמרתי לו רגע, מה זה הפלאגין הזה ומה זה הפלאגין הזה, ולי זה מאוד עזר יותר להבין בעצם מה אני רוצה לעשות ואיזה סאונד אני רוצה להשיג. אז מי שרוצה באמת להתחיל לעסוק במוזיקה ולא כל כך יודע איך להתחיל, באמת שיחשוב קודם כל אם הוא באמת אוהב את זה ובאמת רוצה לעשות את זה, כי מוזיקה ותקלוט והפקה של מוזיקה זה תחום שאם אתה לא אוהב אותו ואתה לא בפנים עד הסוף, אז יהיה לך מאוד קשה להצליח בו, כי יש המון אנשים שהם כל כך אוהבים את זה וכל כך בתוך זה, שהם עושים המון בשביל להצליח בזה, אז פשוט תעשו את זה ותאמינו בעצמכם אתם תגיעו לאיפה שתרצו, ובאמת שהשמיים הם הגבול. אז תודה חברים, אני הייתי נאריז, ניפגש ברחבות, תעקבו בסאונדקלאוד, פייסבוק, אוהב אתכם.